טוב, שומעים אותי. מצוין. ערב טוב לכולם, אני רק הוריד את המסכה. לי קוראים רועי בינת, אני מנהל מרכז דודאי להפרעות קצב פה בשיבא, ולידי נמצא דוקטור אבישי גרופר, שמשתתף איתי בהרצאת האונליין הזאת של המומחים של שיבא. אני אתחיל ברשותכם בגלל העיכוב מיד בלי ברכות את ההרצאה. ואנחנו יוצאים לדרך, אנחנו מדברים, לפחות אני מדבר היום, על מה חדש בטיפול בפרפור פרוזדורים, ולפני כל דבר שאני מתחיל, אתם רואים פה למטה את התמונה שלי, ביום ראשון עברתי חיסון פה בשיבא, ואני קורא לכולם לצאת ולהתחסן בחיסון של פייזר או החיסונים האחרים שיגיעו לארץ נגד מגפת הקורונה. זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני יודע שיש חשש מאוד גדול בגלל אי הוודאות לגבי תהליכי קבלת האישורים, למרות שהם היו לחלוטין בסדר, ולגבי תופעות הלוואי שכרוכות בחיסון. אני יכול להגיד לכם מתוך חוויה אישית שהכל, לפחות עד עכשיו, הלך חלק לחלוטין, ללא כאב, ללא חום, ללא שום תופעות לוואי. אני גם מבין את אותם אנשים שסובלים מתחלואות כאלה ואחרות וצריך להתייעץ עם רופאי המשפחה והרופאים המטפלים ולראות אם יש איזושהי התוויית נגד לקבלת החיסון. אני יכול להגיד לכם שבגדול מטופלים שסובלים ממחלות לב, הפרעות קצב, מושתלי קוצבים, נושאי דפיברילטורים, כל האוכלוסיות האלה למיטב ידיעתנו אין התוויות נגד לקיחת החיסון, ואנחנו באמת רוצים לקרוא לכולכם לקחת את החיסון ולעזור לנו, לכל הצוות הרפואי ולכל מדינת ישראל, לעבור את האירוע הזה שאנחנו חווים כמעט כשנה פה בישראל. ומפה למעבר חד לנושא של פרפור פרוזדורים, אני רק אציין בקצרה שממש בתחילת אוקטובר יצאו קווים מנחים חדשים לטיפול בפרפור פרוזדורים על ידי האיגוד הקרדיולוגי האירופאי, ובהתאם לקווים האלה אני אוכל קצת לדבר על מה חדש בפרפור. אז קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים לדבר על פרפור פרוזדורים, אני אשמח להסביר מהי הפרעת הקצב שנקראת פרפור פרוזדורים, ולמעשה זאת הפרעת הקצב השכיחה ביותר. מדובר על כ-3% מהאוכלוסייה בישראל שסובלת מהפרעת הקצב הזו. והפרעת הקצב הזו היא הפרעת קצב שנמצאת במדורים העליונים של הלב, לא בחדרים אלא בעליות או בפרוזדורים, שם נוצרים מספר רב של מוקדים ומעגלים חשמליים ששולחים גירויים חשמליים לא סדירים, מהירים, שגורמים בסופו של דבר להתפתחות של פרפור ולתסמינים. רק בשביל לדבר על הנושא של אפידמיולוגיה, זה נורא נורא סקסי היום בעידן של קורונה, אם אנחנו מסתכלים על מה צפוי לנו באירופה, ואני מחשיב את ישראל לצורך העניין אירופה מהבחינה הזו, מדובר על מיליוני אנשים שבשנים הקרובות יסבלו מפרפור פרוזדורים, בעיקרם מעל גיל 80, אבל גם אוכלוסייה רבה בין הגילאים 60 עד 80 צפויה לסבול מפרפור פרוזדורים. ולמעשה כל אחד משלושה אנשים שצופים בי עכשיו יפתח פרפור פרוזדורים, או שיש לו כבר פרפור פרוזדורים. אלה שיש להם ולא יודעים, כדאי מאוד להיבדק על ידי רופא מטפל, ואלה שיודעים, אני מקווה שהם מקבלים את הטיפול התואם. כך שמדובר במגפה של ממש, זה שקף שמראה את המצב בישראל, מתוך מאמר שפרסם פרופסור מוטי חיים מסורוקה, שמראה גם את העלייה עם הגיל. אנחנו רואים שגילאים 75-80 כבר מדובר על פלח מאוד מאוד גדול באוכלוסייה, כ-10% מהאוכלוסייה בגילאים האלה סובלים מפרפור פרוזדורים. יותר גברים, פחות נשים, אבל גם הנשים סובלות מהתופעה הזאת של פרפור פרוזדורים. והרבה מאוד מטופלים שמגיעים אליי שואלים אותי, למה אני פיתחתי פרפור פרוזדורים? וכמו שאני מסביר לסטודנטים לרפואה, לא לכל דבר יש לנו הסבר. אנחנו יודעים שיש פה מספר רב של מוקדים. המעגל הראשון קשור גם בגיל, במבוגרים יותר אנחנו רואים יותר פרפור פרוזדורים,
גם באנשים שהם אינם לבנים, יותר גברים כפי שציינתי, והרבה מאוד אלמנטים גנטיים, אבל יש גם תחלואה נוספת שתורמת לפרפור פרוזדורים, בין אם זה מחלת לב של העורקים הכליליים, מי שעבר התקף לב, בין אם זה אנשים שסובלים מאי ספיקת לב, מאנשים בבעיה מסתמית כזו או אחרת, אנשים עם סוכרת, אנשים עם יתר לחץ דם, גם אלה שהם ממש לפני התפתחות של יתר לחץ דם, מחלות, ריאות, השמנה, ודעו לכם שגם אורח החיים שלנו משפיע, אנשים שלא עושים ספורט מפתחים יותר פרפור פרוזדורים, אנשים שהם מעשנים, אנשים שצורכים הרבה אלכוהול, בהחלט אנחנו רואים אצלם יותר פרפור פרוזדורים. אני, לגבי הספורט, אני רק אזכיר כך בחטף, שספורטאים מקצוענים, טריאטלונרים, אנשים שעוסקים ברכיבת אופניים מקצועית, סובלים גם הם מפרפורים במנגנון אחר מהאוכלוסייה הרגילה, אז לדעת שגם ספורט במידה אקססיבית יכול לבוא עם הפרעות קצב מסוג של פרפור פרוזדורים. והנה לכם דוגמה של EKG עם פרפור פרוזדורים, אני בטוח שרובכם לא יודע בדיוק על מה להסתכל, אבל זה בהחלט פרפור, EKG של פרפור, כך אנחנו מזהים בתרשים EKG את הפרפור קצב לב שאיננו סדיר ומאוד מהיר. הבעיה העיקרית בפרפור, וצריכים לקחת את זה בחשבון, שהוא כרוך גם בעלייה בתחלואה, כפי שאני אפרט בהמשך, וגם בתמותה. אנחנו יודעים שאנשים עם פרפור יש להם סיכון של פי 3.5 למות בהשוואה לחברים שאינם סובלים מפרפור. הבעיה העיקרית היא כמובן אירועים של שבץ מוחי, אבל גם אנחנו יודעים ש-40% מהמטופלים עם פרפור פרוזדורים מאושפזים אחת לשנה לפחות. פרפור פרוזדורים כרוך בהתפתחות של אי ספיקת לב, ירידה משמעותית באיכות החיים, מעל 60% מהמטופלים מדווחים על פגיעה קשה באיכות החיים, 20% מהם מפתחים אפילו תסמינים של דיכאון משמעותי, וחלק מהמטופלים מפתחים דימנציה, אנחנו לא לגמרי מבינים את המנגנון של התפתחות דימנציה כתוצאה מפרפור, אבל קרוב לוודאי שמדובר בירידה בזרימת דם למוח או באירועים קטנים, אינפרקטים קטנים, אירועי שבץ מוחי קטנים שעברו בצורה שלא ראו קלינית מה קורה, אבל בסופו של דבר הביאו להתפתחות של דימנציה. וכפי שאמרתי, מעבר לתמותה, אחד הדברים המרכזיים שאנחנו מסתכלים עליהם זה הנושא של שבץ מוחי והמניעה של שבץ מוחי, ורק בשביל לסבר את האוזן, אנשים שסובלים מפרפור פרוזדורים יש להם סיכון של פי 5 לאירוע מוחי, וכמובן שכל אחד מהמטופלים יש לו סיכון ספציפי בתלות בגורמי הסיכון הספציפיים שלהם, ולכן אחד הדברים שאנחנו עושים כרופאים כאשר מגיע מטופל עם פרפור, זה ריבוד הסיכון לשבץ מוחי. אנחנו שואלים את המטופל לגילו, האם יש לו תחלואה כמו יתר לחץ דם, סוכרת, תחלואה לבבית, היצרות של עורקי התרדמה, עורקי הצוואר שמובילים דם למוח, מחלה בעורקי הגפיים התחתונות, וכמובן אם היה להם אירוע של שבץ מוחי חולף או שבץ מוחי שהשאיר שיירים נוירולוגיים. כל הדברים האלה יחד מאפשרים לנו להעלות את המטופלים על כל אחד מהם על סקאלה מסוימת ש בעצם קובעת לנו את מידת הסיכון של המטופלים. ובאלה שיש סיכון שהוא סיכון של כ-3% לשנה לשבץ מוחי, אנחנו מתחילים בטיפול מדלל דם בנוגדי קרישה. הטיפול שהיה מקובל במאה הקודמת, במאה ה-20, הוא קומדין או וורפרין בשם הגנרי שלו. הטיפול הזה דרך אגב פותח למעשה כרעל עכברים, ומישהו עשה אקזיט ככה ב אמצע שנות ה-50 של המאה הקודמת, ופיתח את התרופה הזאת, תרופה ששירתה אותנו שנים רבות, אנחנו עדיין משתמשים בה בתת אוכלוסיות מסוימות, אבל היא מאוד מאוד בעייתית לאיזון, היא מושפעת מתרופות אחרות, היא מושפעת מדיאטה, ויש גם גורמים אחרים גנטיים שקושרים וקשורים ברמה של התרופה אצל מטופל ספציפי, עד כמה הוא מפרק אותה בכבד ודברים מהסוג הזה. אבל ממש לפני קצת יותר מעשור קיבלנו, זכינו למעשה משלוש או ארבע חברות תרופות בשוק לתרופות חדשות שלא צריכים לקחת אותן ולא להתאים את המנה, ויש להן פחות אינטראקציה עם תרופות אחרות ועם דיאטה,
התרופות האלה נלקחות או פעם או פעמיים ביום בתלות בתרופה. מי שמכיר פרדקסה, קסרלטו ואליקוויס, תרופות מצוינות שנעשו, שבדקו, נבדקו במחקרים גדולים מאוד, שכללו עד 18,000 מטופלים, במתודה מאוד טובה, והראו עדיפות חד משמעית על קומדין, גם ביכולת למניעה של שבץ מוחי, ובעיקר ביכולת למנוע אירועים של דימומים, בדגש לדימום מוחי שגם הוא בעייתי מאוד מבחינה טיפולית. אלה שלא יכולים לקבל נוגדי קרישה, אותם אנשים שלא יכולים לקבל נוגדי קרישה, אנחנו יכולים באמצעות צינטור להעביר מין מטריה קטנה שתסגור את האוזנית בעלייה השמאלית. אנחנו יודעים שהאוזנית זה מבנה שממנו 90% מהאירועים של השבץ בעצם נובעים מקרישים שנאספים ונאגרים באותו כיס קטן, ואנחנו מסוגלים לסגור אותו בשיטה צינטורית, והנה לכם סרט שמראה לכם בעצם איך הדברים נעשים. אנחנו מגיעים לאוזנית, פורסים את המטריה הזאת, בודקים שיש יציבות טובה למטריה הזאת, ולמעשה הטיפול הזה מיועד לאותם מטופלים שלא מסוגלים או לא רוצים לקחת נוגדי קרישה. שוב, טכניקה מצוינת לטיפול, אותה רשת שאנחנו שמים או מטריה מתכסה עם הזמן בתאים של הלב, ולמעשה כעבור מספר חודשים למעשה לא רואים שום זכר, לא לאוזנית ולא להתקן הזה. אם אנחנו נעבור מהנושא של הטיפול או המניעה של שבץ מוחי, צריך לזכור שרוב המטופלים עם פרפור פרוזדורים חשים בפרפור, למעשה 60% חשים בפרפור, 40% מהמטופלים לא חשים בפרפור, ולדאבוני חלקם המופע הראשון של הפרפור יהיה כשהם יגיעו לצערי עם שבץ מוחי. אז איך אנחנו מטפלים בפרפור? אנחנו יכולים לטפל בטיפול תרופתי שתכף אני אדבר עליו, אנחנו יכולים לבצע היפוך קצב או על ידי תרופות או על ידי מכת חשמל אחרי שאנחנו נותנים טשטוש למטופל, והיום הטכניקה המקובלת יותר היא טכניקה צינטורית שבה אנחנו צורבים את אותם אזורים שמהם מגיעים הפרפורים. האזורים האלה בדרך כלל הם מוקמים בעלייה השמאלית, באזור ההשקה בין הורידים שמנגזים את הריאה לבין הלב. ואני רוצה לומר ששנים רבות, למעשה עד לאחרונה, היה ויכוח גדול בקהילה המדעית, האם חשוב להעביר מטופלים לקצב התקין, שנקרא קצב סינוס שאתם רואים על המסך, או להשאיר מטופלים על פרפור פרוזדורים במידה, במיוחד אלה שלא חשים בפרפור. ולמעשה לפני מספר שבועות יצא מחקר מאוד מאוד חשוב, שהוא מחקר שמשנה את התפיסה שלנו בעולם המדעי, והמחקר הזה פורסם בניו אינגלנד ג'ורנל אוף מדיסין, שזה הג'ורנל הכי חשוב בעיתונות הרפואית, נקרא איסט טרייל, והמחקר הזה הוא למעשה המחקר הראשון מזה שנים רבות שהצליח להראות ששימור מוקדם אצל האנשים שיש להם פרפור פרוזדורים, שימור מוקדם של קצב סינוס עדיף על ההישארות או ההיוותרות בפרפור פרוזדורים, גם במטופלים שהם אינם מטופלים שסובלים מהפרפור. ובלי להיכנס יותר מדי לגרפיקה ולגרפים שפרופסור ברבש נוטה להציג לכם בערוץ 2 מדי יום, אני יכול לומר לכם שהשימור של קצב סינוס, ההתעקשות על זה שהקצב יהיה קצב תקין ולא פרפור, הפחיתה בצורה דרמטית אירועים של תמותה לבבית, אירועי סטרוק ואשפוזים חוזרים מפרפור, כתוצאה מאי ספיקת לב שנובעת מהפרפור, או כתוצאה מתעוקת חזה או אוטמים. בכל מקרה, השיטה לשמר קצב סינוס, לפחות זה מה שעשינו שנים רבות, היא טיפול תרופתי. ויש לכם פה שורה של טיפולים תרופתיים מקובלים, בין אם זה ריתמקס או פרופקס בשם האחר שלו, או ריתמונום, או טמבוקור, או פלקיינייד, תרופה שנקראת סוטלול, תרופה שנקראת מולטק או דופטלייד, ותרופה שנקראת פרוקור או אמיודרון. לכל אחת מהתרופות האלה יש יתרונות וחסרונות, אני חייב לציין שצריכים להתאים את התרופה לאותו מטופל באופן ספציפי, וכדאי להיוועץ עם קרדיולוג או רופא הקופה, או בוודאי מומחה להפרעות קצב, כדי שנדע שהטיפול הנכון ניתן למטופל הנכון. לכל תרופה כזאת יש פרופיל
של תופעות לוואי שצריכים להכיר אותו. פרוקור זה תרופה, למעשה התרופה הפוטנטית, הטובה ביותר מבחינתנו, אבל יש לה ריבוי מאוד מאוד גדול של תופעות לוואי, עד כדי מוות, פגיעה ריאתית קשה, פגיעה כבדית קשה, פגיעה בבלוטת התריס, פגיעה במערכת העצבים המרכזית והפריפרית. אני עצמי ראיתי אנשים שהתעברו מהטיפול בפרוקור, ואני לא פה בשביל להפחיד אתכם, אני רק רוצה לומר שכשיש אלטרנטיבות לפרוקור אנחנו מעדיפים אותן, ואם אין אלטרנטיבות צריך לעשות מעקב מאוד סדור כדי לראות שאנחנו לא מפתחים אף אחת מתופעות הלוואי שהזכרתי. היפוך חשמלי, אנחנו מביאים מטופלים שסובלים מפרפור פרוזדורים לחדר המיון או למחלקות עצמן, ולמעשה מה שאנחנו עושים, אנחנו נותנים להם תשטוש, ובעזרת העברת אנרגיה מחוץ לגוף אנחנו מסוגלים לסדר את קצב הלב בצורה כזאת שהפרפור נעלם. אני חייב לציין שהיפוך חשמלי כשלעצמו לא מטפל בשורש הבעיה, הוא כמו לתת אקמול במקרה של חום של דלקת ריאות. קרי, הבעיה עצמה תהיה שם, בדרך כלל אנשים שאנחנו עושים להם היפוכים חשמליים מגיעים לאחר מכן, אם לא נותנים להם טיפול תרופתי או טיפול אחר, הם יגיעו שוב להיפוכים חוזרים, ולכן ההיפוך עצמו הוא היפוך הוא טיפול שנותן לנו כעת מענה למטופל שנמצא בפרפור פרוזדורים וחשבר. האלטרנטיבה לתרופות היא צריבה, היום ההליך המקובל הוא הליך צינטורי, אנחנו נכנסים למעשה עם בלון ומטרתו בעצם ליצור בידוד של אותם תאים שיוצרים את הפרפור, אנחנו מנפחים את הבלון, אנחנו מקפיאים בעזרת חנקן את האזור, יורדים לטמפרטורות של מינוס 40, מינוס 50 מעלות צלזיוס, ונוצרת מהן טבעת כזו סביב התאים שיוצרים את הפרפור, וכך אנחנו למעשה מבודדים את ורידי הריאה. אני חייב לציין שפה בשיבא אנחנו המרכז שעושה הכי הרבה אבלציות מהסוג הזה בארץ, ויש לנו הצלחה מאוד מאוד טובה, הצלחה היא סדר גודל של 80-85% סיכויים לרדת מטיפול תרופתי, להיפטר מהתרופות. אני לא מדבר על מדללי הדם למניעה של שבץ מוחי, אני מדבר על אותן תרופות שדיברתי עליהן מקודם, ואין שום ספק היום שצריבה הרבה יותר יעילה מטיפול תרופתי בשימור של קצב סינוס, ואין שום ספק שהשימור של קצב סינוס הוא דבר שהוא נורא נורא חשוב מבחינתנו, וכפי שציינתי, המחקר שפורסם בראשון באוקטובר בניו אינגלנד ג'ורנל אוף מדיסין, אותו איסטרייל, הראה לנו בצורה מאוד מאוד ברורה את הצורך בשימוש של קצב סינוס. אני רק אסבר את העין במקרה הזה, שלושה מאמרים שפורסמו לאחרונה, שבדקו את השימוש באותה אבלציה על ידי קור במטופלים פרפור פרוזדורים כקו ראשון בהשוואה לטיפול בתרופות, ואין שום ספק בצורה חד משמעית שאם אנחנו רוצים לשמר קצב סינוס, הטיפול על ידי אבלציה הוא הטיפול הנכון שנותן לנו בעצם קיור, ריפוי במרבית המטופלים. אז אני אסיים כאן, אני רק שמתי פה את השיקופית של שיבא, תקווה ללא גבול, והוספתי ובקצב סינוס. אז תודה רבה לכולם. אז יש לנו פה כמה שאלות שביקשו שאני אתייחס אליהן. ואני אומר כך, השאלה הראשונה, מה מרגישים בפרפור פרוזדורים? אז קודם כל, כפי שאמרתי, 40% מהאוכלוסייה של המטופלים לא מרגישה את הפרפור כלל וכלל, אבל 60% מדווחים על מגוון מאוד מאוד רחב של רגשות. התלונה הקלאסית היא כאבים בחזה ודפיקות לב, אבל יש גם כל מיני תלונות לא קלאסיות כמו אי סבילות למאמצים, לאות, חולשה קשה, הרגשה שונה של הגוף שמטופל לא יכול לבוא ולשים את האצבע ולומר אני לא יודע מה קרה, משהו השתנה אצלי, אני מרגיש לא טוב, משהו לא בסדר. הרבה פעמים אלה התלונות של פרפור פרוזדורים, לא חייבות להיות התלונות הקלאסיות. לגבי איך בודקים פרפור פרוזדורים,
אז גם פה יש לנו כמובן אנשים שמגיעים עם תלונות, הדבר הראשון שאנחנו עושים זה בדיקת אק"ג, ובעזרתה אנחנו בלי שום בעיה מאבחנים את הפרפור. לעתים המופע של הפרפור בא והולך לסירוגין, ואז אנחנו צריכים לעשות ניטור שהוא יותר ארוך, בין אם זה הולטר אק"ג, שזה מנטר שאנחנו שמים עד 7 ימים, בדרך כלל 24 עד 48 שעות, ובין אם זה מנטרים אחרים שאנחנו נותנים, גם חיצוניים וגם משתלים שאנחנו שמים בתוך הגוף בשביל לראות האם יש פרפור פרוזדורים. אני רק אסבר את האוזן שוב ולומר שה-European Society of Cardiology, האיגוד הקרדיולוגי האירופאי, ממליץ לכל בן אדם מעל גיל 65 ללכת לרופא המשפחה ולהיבדק, או על ידי בדיקה פיזיקלית, שמים סטטוסקופ, בודקים את הדופק, או על ידי אק"ג. מאוד חשוב לעשות את זה מעל גיל 65, והחשיבות היא כמובן במניעה של התחלואה והתמותה שכרוכה בהפרעת הקצב הזו. כן. אחרי צריבה מוצלחת, מה הסטטיסטיקה של חזרת הפרפור חודשים או שנים? אוקיי, אז שוב מדברים פה על ההצלחה של פרפור פרוזדורים, של אבלציה לפרפור פרוזדורים, ההצלחה מאוד מאוד תלויה במטופל. אני חייב לציין שיש הרבה מאוד אלמנטים שמשפיעים על הצלחת הפרפור. למשל, אני אתן לכם דוגמה. אנשים שמנים עם עודף משקל שיש להם דום נשימה בשינה, אנחנו יודעים שאם לא נטפל בזה, הסיכוי לטיפול או לשימוש של קצב סינוס אחרי אבלציה הוא לא גבוה כל כך. כך גם באנשים שסובלים ממחלה כמו קרדיומיופתיה היפרטרופית של החדר, שהלב מאוד מאוד מעובה אצלם, קשה מאוד לשמר קצב סינוס, אנחנו עושים את זה, אבל יותר קשה לנו. מאוד חשוב לדעת מתי התחיל הפרפור, אם מגיעים אלינו בשלב מאוחר מדי, וכשאני מדבר על מאוחר, חודשים מהתחלת הפרפור, הסיכוי שלנו להצליח יורד דרמטית. אם מגיעים בזמן, והעלייה השמאלית של המטופל לא מוגדלת בצורה משמעותית, וגורמי הסיכון נמצאים בשליטה, אז המחקרים כולם מראים על יעילות של 80-85% לשימור של קצב סינוס ללא תרופות, קרי כ-15% מהמטופלים, או שזקוקים להמשך של טיפול תרופתי, או שאנחנו הולכים לאבלציה חוזרת ומטפלים במוקדים נוספים שכנראה לא קשורים להיווצרות הפרפור הקלאסית מתוך ורידי הריאה. יש עוד שאלות? האם כל הפרעת קצב היא פרפור פרוזדורים? אוקיי, אז השאלה הייתה האם כל הפרעת קצב היא פרפור פרוזדורים, וכמובן שלא, יש הפרעות קצב אחרות עלייתיות שנקראות בשם הכולל SVT או הפרעות קצב על חדריות, יש הפרעות קצב שהן רפרוף פרוזדורים, יש הפרעות קצב שהן חדריות. אני דיברתי על פרפור פרוזדורים כיוון שזה ממש נהיה בדומה לקורונה, לקוביד-19, מגיפה של ממש. אנחנו מדברים על מספרים מאוד מאוד גדולים בגיל המבוגר, של 18% באנשים מעל גיל 70, וההפרעות האחרות הן הפרעות שמופיעות בשכיחות הרבה יותר ירודה מפרפור פרוזדורים. טוב, אני מודה לכולם על ההקשבה ומעביר את השרביט לידידי דוקטור אבישל קופר. טוב, ערב טוב לכולם. אז נעשה רגע החלפה, אני אעלה את המצגת שלי. תודה לפרופסור בינארט. אז כן, אז בסוף ההרצאה שלי אנחנו כמובן נוכל לחזור ולדון בשאלות. אז העליתי את המצגת שלי. אוקיי, אז רואים? הכל בסדר? אנחנו יכולים להתחיל, יופי. אז ערב טוב לכולם, אני אבישי גרופר, אני קרדיולוג בתל השומר, מומחה באי ספיקת לב, עובד גם בטיפול נמרץ לב וגם במכון לאי ספיקת לב כאן בתל השומר, והנושא שאני רוצה לדבר איתכם עליו הם חידושים במניעה ובטיפול באי ספיקת לב. כולם מוזמנים תוך כדי ההרצאה לכתוב שאלות בצ'אט, ובסוף ההרצאה אנחנו נדון גם בשאלות שרלוונטיות לנושא ההרצאה וגם בנושאים אחרים, כולל חיסוני קורונה לאנשים עם מחלות לב. אם הזכרנו כבר מגפות, גם דיברנו על קורונה וגם דיברנו על פרפור פרוזדורים, אז בעצם המגפה העיקרית בעידן המודרני זה מחלות לב. וכשאנחנו מדברים על גורמי התמותה
הנפוצים ביותר, 10 הסיבות העיקריות לתמותה בעולם המערבי, שתי הסיבות העיקריות בכל מדינות העולם המערבי וגם בישראל, הן מחלות לב וסרטן. המקומות שלהם, מי במקום הראשון ומי במקום השני, משתנה בכל מדינה ומשתנה בין שנה לשנה, אבל מחלות לב הן בהחלט אחת משתי הסיבות הנפוצות לתמותה בעולם המערבי. כשאנחנו מדברים על מחלות לב, הדבר הראשון שעולה לנו אוטומטית זה התקפי לב. כי התקפי לב היא באמת מחלת לב מאוד נפוצה, שגם זוכה ליחסי ציבור מאוד מאוד גדולים. וכשמדברים על מחלות לב, אנחנו באופן מוטעה מקשרים אוטומטית מחלות לב להתקפי לב. אבל התקפי לב היא רק סיבה אחת, אמנם סיבה נפוצה, אבל רק סיבה אחת שגורמת למחלות לב. ואם אנחנו רוצים לתת כותרת כוללת יותר, מקיפה יותר, למחלות לב שגורמות לתחלואה ותמותה גדולים כל כך, אנחנו מדברים בעצם על אי ספיקת לב. אי ספיקת לב היא כותרת שמכניסה מתחתיה בעצם את כל המחלות שגורמות לפגיעה בתפקוד של הלב. אז כשיש למישהו מחלת לב, ולא משנה מאיזה סיבה היא נגרמה, בעצם אנחנו אומרים שיש לו אי ספיקת לב. אז שוב, זה נכון שהתקפי לב הם אחת הסיבות הנפוצות להתפתחות של אי ספיקת לב. אבל כשיש למישהו התקף לב, התקף לב הוא אירוע חריף וקצר. התקף לב עובר ברגע שמטפלים בהתקף לב, גם אם לא מטפלים בהתקף לב, הוא עובר תוך ימים בודדים. אחרי שנגמר ההתקף לב, אם נשאר נזק לתפקוד של הלב, אנחנו בעצם מדברים על אי ספיקת לב. כמובן שאי ספיקת לב יכולה להיגרם גם מהרבה מאוד סיבות אחרות. אם זה מחלות לב אחרות, כמו למשל הפרעות קצב, כמו ששמעתם, שיכולות גם לגרום לאי ספיקת לב, מחלות של מסתמים, מחלות אחרות בשריר הלב, אם זה מחלות מולדות או פגיעה בשריר הלב מסיבות אחרות, כמו תרופות למשל, אבל אי ספיקת לב יכולה להתפתח גם מכל מחלה שלא קשורה ללב, שנמצאת בגוף ועלולה לערב את הלב. אם זה מחלות דלקת, אם זה מחלות פרקים, מחלות שריר סיסטמיות, וכמובן כל מיני מצבים אחרים של זיהומים חריפים או סיבוכים אחרים, ולכן כשאנחנו מדברים היום על מחלות לב, מחלת לב כרונית היא בעצם אי ספיקת לב. כשאנחנו מדברים על אי ספיקת לב, אז אי ספיקת לב כמו כל מחלה כרונית היא מחלה מתקדמת, מחלה שברוב המקרים אנחנו לא יכולים לרפא אותה, והמטופל נשאר עם המחלה הזאת כל חייו, מחלה שבחלק גדול מהמקרים אנחנו מדברים על הידרדרות הדרגתית בתפקוד של הלב, הידרדרות שבחלק מהמקרים היא בלתי נמנעת, ואנחנו לא יכולים תמיד לצפות מה יהיה קצב ההידרדרות אצל כל מטופל, וההידרדרות הזאת מתאפיינת גם בהחמרות חריפות לאורך הדרך, שברוב המקרים ההחמרות האלה מסתיימות באשפוז. ההידרדרות הזאת בתפקוד של הלב מעלה איתה קודם כל סיכון לתמותה, ככל שמחלת הלב חמורה יותר, מתקדמת יותר, הסיכון גבוה יותר, ובמקביל פוגעת גם באיכות החיים ובדרגה התפקודית של המטופלים. כשאנחנו מגדירים לעצמנו מטרות של טיפול באי ספיקת לב, יש לנו בעצם שתי מטרות עיקריות. המטרה הראשונה היא כמובן למנוע תמותה, להאריך את תוחלת החיים, והמטרה השנייה שחשובה לא פחות היא לשפר את איכות החיים ואת הדרגה התפקודית של המטופלים. בעצם המדד שאנחנו משתמשים בו כדי להאריך את איכות החיים זה מניעה של אשפוזים מאי ספיקת לב. אנחנו מתייחסים לאשפוזים האלה כאיזה מדרגות שברגע שיש אשפוז נגרמת החמרה בתפקוד של הלב שעלולה לגרום להידרדרות מהירה יותר, ולכן המטרות שלנו הן מניעה של אשפוזים מאי ספיקת לב עד כמה שניתן. השאלה הראשונה היא מתי אנחנו צריכים לחשוד באי ספיקת לב, באיזה מצב, איזה סימנים שאנשים מתלוננים עליהם צריכים להדליק לנו נורת אזהרה או לכוון או להעלות אפשרות של אי ספיקת לב. אז אי ספיקת לב יכולה להסתמן בהרבה מאוד צורות, צורות שבחלק מהמקרים יכולות גם להתאים למחלות אחרות,
וזאת רשימה של חלק קטן מאוד מהתסמינים שיכולים לסמן אי ספיקת לב, חלקם באמת התסמינים הנפוצים יותר. אז קודם כל, התסמין הנפוץ ביותר זה קוצר נשימה, קוצר נשימה שמתגבר בעיקר במאמץ, יכול להיות גם שיעול יבש שהוא בעצם סימן אחר לקוצר נשימה, קוצר נשימה שיכול להתגבר גם בזמן שכיבה למשל, נפיחות, הצטברות של בצקות, נפיחות ברגליים, נפיחות בבטן, עלייה משמעותית במשקל שהיא לא עלייה בגלל אוכל, אלא עלייה מהירה מאוד ולא מתאימה לכמות התזונה. עייפות וחוסר אנרגיה כרונית, קושי בשינה ובשכיבה, כמו שאמרתי, כל מיני תסמינים של מערכת העיכול, אם זה כאבי בטן, בחילות, ירידה בתיאבון, השתנה מוגברת בשעות הלילה, ולפעמים אפילו השפעה על הפעילות המוחית, אם זה בעיה בריכוז או בעיה בזיכרון. ואם אתם מסתכלים על הרשימה של התסמינים האלה, אני חושב שחלק מכם אומרים, תסמינים האלה יש כמעט לכל אחד, ואפשר להגיד שכמעט לכל אחד יש אי ספיקת לב. אז כמובן שזה לא המצב. התסמינים האלה הם תסמינים מאוד כלליים, ואי אפשר על סמך התסמינים האלה לקבוע אי ספיקת לב. מצד שני, הרבה מאוד אנשים מסתובבים עם תסמינים כאלה ופונים לרופאים עם תסמינים כאלה, והרופאים מייחסים את התסמינים האלה לגיל, לעודף משקל, לחוסר פעילות גופנית, עכשיו מפילים את הכל על הקורונה, ומצד שני התסמינים האלה בהחלט יכולים להיות סימן לאי ספיקת לב, ולכן כשיש שילוב של תסמינים כאלה, בהחלט צריך לפחות לבצע הערכה ראשונית כדי לשלול את ההבחנה הזאת. אז איך אנחנו יכולים לאבחן או לשלול אי ספיקת לב? הבדיקה הראשונה שאנחנו משתמשים בה כשיש חשד לאי ספיקת לב היא בדיקה של אקו לב. אקו לב היא בעצם בדיקת אולטרסאונד, זו בדיקה זמינה, קיימת בכל קופות החולים, בדיקה פשוטה, בדיקה לא פולשנית, שבודקת באולטרסאונד את הגודל ואת התפקוד של הלב, של המסתמים של הלב, והערכה נוספת שקשורה לתפקוד של מערכת הלב והריאות. בדיקת האולטרסאונד, האקו לב, יכולה לעזור לנו לאבחן לא רק נוכחות של אי ספיקת לב, אלא גם לחלק את הסוגים של אי ספיקת לב, ואנחנו מדברים בעצם על שני סוגים עיקריים. הסוג הראשון של אי ספיקת לב היא אי ספיקת לב עם תפקוד סיסטולי ירוד. בבדיקת אקו לב אנחנו מקבלים מדד שנקרא ejection fraction, הוא רשום בדוחות האקו בשתי אותיות באנגלית EF, והמדד הזה משקף את הפעילות של התכווצות שריר הלב. פעילות תקינה של שריר הלב, EF תקין, מוגדר בין 50-60%. כל אחוז שהוא נמוך מ-50% הוא לא תקין ומוגדר כתפקוד סיסטולי ירוד. כשאנחנו רואים ממצא כזה בבדיקת אקו, אנחנו יודעים שיש אי ספיקת לב, והשלב הבא הוא כמובן לפנות לקרדיולוג ולעשות בירור נוסף, וכמובן התאמה של הטיפול, נדבר על זה עוד מעט. הקבוצה השנייה היא קבוצה מורכבת יותר, קשה יותר לאבחון, ואלה אנשים עם אי ספיקת לב ותפקוד סיסטולי שמור. באנשים האלה יש את התסמינים שהזכרתי, קוצר נשימה, בצקות, עייפות, כל התסמינים שיכולים לכוון לאי ספיקת לב, אבל כשעושים בדיקת אקו לב, ה-ejection fraction, ה-EF, נמצא בערכים תקינים של בין 50-60%. זה אומר שההתכווצות של שריר הלב היא תקינה, זה עדיין לא אומר שאין אי ספיקת לב. ובקבוצה הזאת אנחנו צריכים להמשיך ולעשות בדיקות נוספות וברור שהוא הרבה פעמים ארוך ומורכב, כדי להיות בטוחים שבאמת יש או אין אי ספיקת לב. הקבוצה הזאת היא קבוצה שהרבה פעמים מפספסים את ההבחנה שלה, כי הרבה רופאים מסתכלים על המדד הזה של האחוזים בבדיקת האקו, וחושבים שאם האחוזים תקינים, אז אין בעיה בלב, והתסמינים האלה הם כנראה סיבה אחרת. כמו שאמרתי, זה לא נכון, ויש בהחלט סוג נפוץ מאוד של אי ספיקת לב, עם תפקוד סיסטולי שמור ואחוזים תקינים. כשאנחנו מחלקים את כל אוכלוסיית אי ספיקת לב בין שתי הקבוצות האלה, כמות החולים היא חצי-חצי.
אותם חולים, אותה כמות של חולים עם אי ספיקת לב ותפקוד סיסטולי ירוד, נמצאת גם בקבוצה של אי ספיקת לב ותפקוד סיסטולי שמור, ושוב, חשוב מאוד, אם יש תסמינים שמעלים חשד לאי ספיקת לב, לא להסתמך על בדיקה בודדת, ולהמשיך את הבירור, בדרך כלל אצל קרדיולוג, כדי לאשר או לשלול את ההבחנה. השאלה הבאה, אחרי שהבחנו אי ספיקת לב, מה הטיפול? אז אנחנו מחלקים את הטיפול לאי ספיקת לב לארבעה שלבים, וארבעת השלבים האלה בעצם מלווים את ההידרדרות הזאת באי ספיקת לב. אז השלב הראשון היא בעצם רפואה מונעת, והרפואה המונעת היא היום הטיפול היעיל ביותר שקיים לטיפול באי ספיקת לב. למרות כל ההתקדמות של הרפואה והתרופות החדשות שתכף אני אספר לכם עליהן, עדיין הטיפול היעיל ביותר הוא הטיפול המונע. אם אנחנו מצליחים למנוע פגיעה בלב והתפתחות של אי ספיקת לב, זה לחלוטין הטיפול הטוב ביותר שאפשר לעשות. אז איך אנחנו יכולים למנוע מחלות לב? אנחנו מדברים על גורמי סיכון למחלות לב, וגורמי הסיכון למחלות לב כוללים השמנת יתר, חוסר פעילות גופנית, עישון, עלייה בכולסטרול, יתר לחץ דם, סוכרת, אלה גורמי הסיכון הנפוצים העיקריים, ויש כמובן גורמי סיכון נוספים, סיפור משפחתי גנטי למחלות לב, מתח נפשי ומחלות סיסטמיות אחרות. כל אחד מגורמי הסיכון האלה, ברגע שאנחנו מצליחים לאזן ולטפל בו כמו שצריך, אם אנחנו מצליחים לרדת במשקל, אם אנחנו עושים פעילות גופנית באופן קבוע, אם אנחנו מפסיקים לעשן, חשוב לזכור, אנחנו מדברים הרבה פעמים על עישון כאיזשהו גורם סיכון למחלות ריאה ולסרטן, זה כמובן נכון, אבל עישון הוא גם גורם סיכון משמעותי מאוד למחלות לב ולאי ספיקת לב. אז טיפול בכל אחד מגורמי הסיכון האלה בשלב המוקדם יכול למנוע התפתחות של אי ספיקת לב ומחלת לב. יש לנו לשמחתנו בשנים האחרונות התקדמות גדולה מאוד באפשרויות הטיפול לגורמי הסיכון האלה. אם אנחנו מדברים ספציפית על הכולסטרול, אז קודם כל חשוב מאוד לזכור, כשאנחנו מדברים על כולסטרול, אז אנחנו ישר אוטומטית חושבים על אוכל, על שומן באוכל, על התזונה, וזה נכון לחלק מהמדדים בכולסטרול. כשאנחנו עושים בדיקת כולסטרול בקופת חולים, יש כמה מדדים בתוך בדיקת הכולסטרול הזאת. מדד אחד הוא מדד של טריגליצרידים, וטריגליצרידים הם באמת החלק העיקרי שמושפע מהתזונה, תזונה שהיא בעיקר מרכיבה של שומנים, סוכרים ופחמימות, ואת זה אפשר להפחית על ידי איזון נכון יותר של הרכב המזון. אבל יש מרכיבים אחרים ברמות הכולסטרול, בבדיקות הכולסטרול, שלא מושפעים בכלל מתזונה. המדד הראשון הוא הכולסטרול הטוב, שנקרא HDL, וזה מדד שבדרך כלל הוא מדד גנטי, ואין לנו יכולת טובה להשפיע עליו, למעט פעילות גופנית שיכולה קצת להעלות אותו. והמדד החשוב ביותר מבחינת מחלות לב, הוא המדד שנקרא כולסטרול רע, או LDL. הרמות של ה-LDL הן הרמות החשובות ביותר כשאנחנו רוצים למנוע מחלות לב. LDL לא מושפע מתזונה, לא מושפע ממשקל, לא מושפע מפעילות גופנית. המרכיב העיקרי שמשפיע על רמות LDL היא גנטיקה. אנשים שיש להם רמות LDL גבוהות, הן יהיו גבוהות וישארו גבוהות מגיל צעיר כל החיים, ואנשים שיש להם רמות נמוכות של LDL בדרך כלל יישארו נמוכות עם עלייה קטנה עם הגיל. הרמות התקינות של LDL באוכלוסייה הבריאה הן 130 ומטה. כל מי שיש לו רמת LDL מעל 130 צריך להיות במעקב של רופא, ובחלק מהמקרים גם לקחת טיפול תרופתי להפחתת רמות LDL. חשוב מאוד לזכור שרמות LDL הן לא דבר שאנחנו מרגישים אותו ביום יום, ולכן אי אפשר לדעת מה רמות ה-LDL אם לא בדקנו. צריך לבדוק את רמות ה-LDL באופן קבוע, לפחות אחת לכמה שנים.
הטיפול העיקרי, השכיח ביותר, היעיל ביותר, שמשתמשים בו הכי הרבה להפחתה של רמות LDL, זה תרופות ממשפחת הסטטינים. בטוח ששמעתם עליהן, הן התרופות הנמכרות ביותר בעולם, בגלל שהבעיה הזאת היא שכיחה כל כך, והתרופות האלה הן התרופות העיקריות שהוכיחו קודם כל ירידה מובהקת ברמות ה-LDL, ויחד איתה גם ירידה משמעותית בסיבוכים של מחלות לב ובהתפתחות של מחלות לב. יש יחסי ציבור גרועים מאוד לתרופות הסטטינים, עם סיפורים ותופעות לוואי, ומצד שני התרופה הזאת היא תרופה בטוחה, והתרופה היעילה ביותר להפחתת רמות LDL. בשנים האחרונות נוספה קבוצה חדשה של תרופות להפחתת LDL, תרופות שנקראות PCSK9 inhibitor, זה תרופות האלה הן תרופות שניתנות בזריקה, בדרך כלל זריקה של פעם בשבועיים. התרופות האלה הן לא חלק ממשפחת הסטטינים, הן פועלות במנגנון אחר, והן יעילות מאוד בהפחתת רמות LDL. התרופות האלה נמצאות בקופות ונמצאות בסל התרופות, אבל בדרך כלל כדי לקבל את התרופות האלה, יש קריטריונים נוקשים מאוד של הקופות, ובדרך כלל צריך לעבור קודם כל דרך התרופות הסטנדרטיות, אם זה סטטינים או תרופות אחרות, לפני שמקבלים אישור לקבלת התרופות האלה, והקריטריונים משתנים בין קופה לקופה. חשוב להגיד, ולא אמרתי את זה מההתחלה, כל הדברים שאני אדבר עליהם הם כמובן כדי להעלות את המודעות ואת הידע שלכם, אבל כמובן שזה לא המלצה לא להתחיל אף אחת מהתרופות, וכמובן שכל אחד עם הבעיה הרלוונטית שלו צריך כמובן לפנות לרופאים שמטפלים בו כדי להתייעץ מה התרופה שמתאימה לו ואיזה תרופה הוא צריך לקבל. אז זה לגבי הפחתה של קולסטרול. מבחינת טיפול ביתר לחץ דם, יתר לחץ דם גם היא בעיה נפוצה מאוד, גם היא בעיה שאנחנו לא יכולים להרגיש אם אנחנו לא מודדים לחץ דם, וערך תקין של לחץ דם צריך להיות מתחת ל-140. כל ערך שהוא מעל 140 מוגדר לא תקין, אפילו אם המטופל לוקח תרופות ללחץ דם, ולחץ הדם עדיין מעל 140, צריך לתגבר את התרופות, מינון גבוה יותר או תרופות גדולות יותר, לחץ דם גבוה היא אחת הסיבות העיקריות להתפתחות של אי ספיקת לב, בעיקר אי ספיקת לב בגיל המבוגר. ולכן, גם אם לא מרגישים את הלחץ דם הגבוה ביום-יום, וגם אם הרופאים אומרים שלחץ דם של 150 או 160 זה בסדר, המחיר של לחץ דם גבוה היא פגיעה בתפקוד של הלב ואי ספיקת לב לטווח הרחוק. גורם הסיכון הנוסף, שהוא אולי החשוב והמשמעותי מבין כולם, זה סכרת. גם בסכרת, קודם כל חשוב לאבחן סכרת בזמן, ויש לנו היום תרופות חדשות לסכרת שהן יעילות יותר גם לאיזון הסוכרת וגם למניעה של סיבוכים ממחלות לב במטופלים עם סוכרת. אחת הקבוצות החדשות שקיימות בשנים האחרונות לטיפול בסכרת היא תרופה, קבוצת תרופות שנקראות GLP-1 רצפטור אגוניסט, ואלה תרופות שניתנות בזריקה, אבל זה לא אינסולין, כי כשאנחנו אומרים תרופת סכרת בזריקה, אנחנו מדברים, חושבים על אינסולין, זה לא אינסולין, לא צריך למדוד סוכר כדי להזריק את התרופה, ויש תרופות במשפחה הזאת שניתנות בזריקה פעם ביום, ויש תרופות במשפחה הזאת שניתנות בזריקה פעם בשבוע, התרופות האלה נמצאות בסל התרופות וזמינות בכל הקופות, שוב, צריך לבדוק אם אתם עומדים בקריטריונים מבחינת הקופה, אבל היתרון הגדול של התרופות האלה, למרות שהן ניתנות בזריקה וברור שזה מרתיע ומונע את הרצון לקחת את התרופות האלה, הרבה יותר קל לקחת תרופות בכדור, היתרון הגדול של התרופות האלה זה שההשפעה שלהן היא רחבה הרבה יותר בגוף מעבר לאיזון הסוכר. אז חוץ מזה שהתרופות האלה הן תרופות מעולות לאיזון סוכר, ההשפעה שלהם, כמו שאתם רואים בשקף הזה, פועלת גם על כלי הדם ומונעת התפתחות של מחלת כלי דם ומחלות לב, פועלת גם על מרכז הרעב במוח, והתרופות האלה הן תרופות יעילות ביותר לירידה במשקל. על ידי האיזון של המשקל, התרופות האלה גם משפיעות על פרופיל השומנים ומורידות קולסטרול גבוה ומשפיעות גם על לחץ הדם, ולכן מטופל שיש לו סכרת, על ידי תרופה אחת כזאת במשפחה הזאת, יכול לטפל בשילוב של כמה גורמי סיכון מעבר לסכרת עצמה. אז זה השלב הראשון,
השלב המונע, שכמו שאמרתי, השלב החשוב ביותר, ואם אנחנו מצליחים להשאיר מישהו בשלב המונע, לפני, בלי שהוא יפתח מחלת לב, זה הטיפול הטוב ביותר שאנחנו יכולים להציע. אבל אם המטופל כבר פיתח אי ספיקת לב, יש לנו היום טיפול תרופתי מצוין לאי ספיקת לב, ואם הזכרתי מקודם את שתי קבוצות אי ספיקת לב, אי ספיקת לב עם תפקוד סיסטולי ירוד ואי ספיקת לב עם תפקוד סיסטולי שמור, לצערנו בקבוצה של אי ספיקת לב עם תפקוד סיסטולי שמור, הטיפול התרופתי הוא מוגבל יותר, טיפול שבעיקר נועד לאזן את התסמינים. בקבוצה של אי ספיקת לב עם תפקוד סיסטולי ירוד, יש לנו תרופות חדשות שהצטרפו בשנים האחרונות, שיכולות להפחית משמעותית גם את התחלואה וגם את התמותה של האוכלוסייה הזאת. הקבוצה הראשונה, קבוצת התרופות הראשונה, או התרופה הראשונה שהצטרפה לפני 4-5 שנים לטיפול הזה באי ספיקת לב עם תפקוד לב ירוד, היא תרופה שנקראת אנטרסטו. ואנטרסטו עשתה מהפכה בטיפול של האי ספיקת לב הזה עם תפקוד הלב הירוד, בעיקר כי אנטרסטו מכילה חומר פעיל שלא קיים באף תרופה אחרת. החומר הפעיל הזה הוא חומר שמופרש מהלב במצב של אי ספיקת לב, כדי לעזור ללב להתמודד עם המחלה. ובעצם מה שהתרופה הזאת עושה, זה גורמת לחומר הפעיל הזה שמופרש מהגוף לעבוד יותר טוב ויותר זמן. בעצם התרופה הזאת לא מכניסה לגוף שום חומר אחר, אלא בעצם משתמשת בחומר שהגוף מפריש בעצמו, ורק גורמת לו לעבוד יותר טוב. התרופה הזאת הוכיחה במחקרים רבים על אלפי חולים יעילות מוכחת גם בהפחתה של תסמינים מאי ספיקת לב, גם בהפחתה של תמותה מאי ספיקת לב, ואני יכול להגיד לכם, הרבה מטופלים שלי שמקבלים את התרופה הזאת מתארים שיפור משמעותי בהרגשה הכללית אחרי שהם מתחילים את הטיפול. שוב, אני אמרתי זה גם לתרופות הקודמות וגם בתרופה הזאת, כל התרופות שאני מדבר עליהן הן תרופות שקיימות בארץ, הן לא תרופות ניסיוניות, הן נמצאות בקופות החולים ובסל התרופות, אבל לכל תרופה יש את הקריטריונים שלה, לא כל תרופה מתאימה לכולם, אפילו לא לכל חולה האי ספיקת לב, ולכן לא כל חולה עם אי ספיקת לב יכול לקבל את התרופה הזאת. אבל חשוב לשאול על התרופה הזאת את הרופא, רופא המשפחה, הקרדיולוג, כדי לבדוק אם אתם עומדים בקריטריונים וזכאים לתרופה. ואם כן, זאת בהחלט אחת התרופות המומלצות ביותר לטיפול באי ספיקת לב עם תפקוד לב ירוד. החידוש הגדול ביותר והחם ביותר בחודשים האחרונים זה קבוצה חדשה של תרופות שהצטרפו לטיפול באי ספיקת לב, והתרופות האלה הן בכלל תרופות שהתחילו כתרופות סוכרת, ואחרי שהתחילו להשתמש בהן באוכלוסייה עם סוכרת, גילו שלתרופות האלה יש גם השפעה על הלב, ובחודשיים שלושה האחרונים התרופות האלה נכנסו כתרופות נוספות לאי ספיקת לב גם באנשים בלי סוכרת. התרופות האלה נקראות תרופות במשפחת ה-SGLT2. ה-SGLT2 הוא רצפטור קולטן שנמצא בכליות, והקולטן הזה אמור לספוג מחדש את הסוכר שנמצא בתוך השתן בחזרה לתוך הדם. מה שהתרופות האלה עושות, הן בעצם חוסמות את הקולטן הזה, ועל ידי זה מונעות את הספיגה מחדש של הסוכר מהשתן לדם, וגורמות לסוכר להיות מופרש יותר בשתן. ביחד עם הסוכר מופרש בשתן גם נוזלים ומלחים, ובעצם התרופה הזאת עובדת במנגנון של תרופה משתנת, שגורמת להפרשה של סוכר בשתן, ולכן באופן טבעי התרופה הזאת, התרופות האלה, יש שתי תרופות כאלה שמשווקות בארץ, התרופות האלה התחילו כתרופות לסוכרת. אבל כמו שאמרתי, כשהתחילו להשתמש בתרופות האלה לטיפול בסוכרת, וזה מלפני 5 שנים, התחילו לגלות שהתרופות האלה גם מונעות התפתחות של אי ספיקת לב, ולאנשים שיש להם אי ספיקת לב מונעות החמרה במחלה, מונעות תחלואה ומונעות תמותה. בשנים האחרונות נעשו מחקרים כדי לבדוק את היעילות של התרופות האלה באוכלוסייה של חולים עם אי ספיקת לב ותפקוד לב ירוד בלי סוכרת, וכמו שאמרתי, בחודשיים שלושה האחרונים התרופות האלה כבר קיבלו אישור
גם של הרשויות הבינלאומיות וגם של משרד הבריאות בארץ, כדי לתת את התרופות האלה כטיפול נוסף לאנשים עם אי ספיקת לב ותפקוד סיסטולי ירוד, בלי סוכרת. אז קודם כל, התרופות האלה הן תרופות מצוינות ויעילות מאוד לסוכרת, וגם מי שיש לו סוכרת בלי מחלת לב, כדאי מאוד לשאול גם את רופא המשפחה וגם את רופא הסוכרת על התרופות האלה. יש תרופה אחת שנקראת ג'רדיאנס, ותרופה שנייה שנקראת פורסיגה, והן שתיהן פועלות בצורה דומה. הן ניתנות בכדורים פעם ביום, ובהחלט כדאי מאוד לשקול תוספת של טיפול כזה, או להחליף את הטיפול הקיים לטיפול באנשים עם סוכרת. אבל אנשים שיש להם כבר אי ספיקת לב ותפקוד לב ירוד גם בלי סוכרת, התרופות האלה בהחלט יהיו, אני מקווה בחודשים הקרובים, חלק בלתי נפרד מהטיפול. אז כמו שאמרתי, התרופות האלה אושרו על ידי משרד הבריאות, הן עדיין לא נמצאות בסל התרופות בארץ. אני מקווה מאוד שבדיוני סל התרופות החדש והתרופות האלה נמצאות בדיונים האלה, הם יקבלו אישור ואז אפשר יהיה להשתמש בהם בצורה קלה יותר. הטיפול הנוסף שאנחנו מצרפים לטיפול התרופתי באי ספיקת לב זה קוצב לב. יש קוצב לב מיוחד לטיפול באי ספיקת לב, הוא מתאים לחלק מהאנשים עם אי ספיקת לב ותפקוד לב ירוד, וגם זאת אופציה שצריך לחשוב עליה ולשקול אותה ביחד עם הרופאים המטפלים בנוסף לתרופות שהזכרתי. איך אנחנו מעריכים החמרה באי ספיקת לב, איך אנחנו יכולים לזהות את ההידרדרות הזאת? אז יש לנו סולם שנקרא New York Heart Association, שאיתו אנחנו מעריכים את הדרגה התפקודית של המטופל, עד כמה הוא מוגבל, עד כמה יש לו תסמינים שמפריעים בתפקוד היומיומי. לסולם הזה יש ארבעה שלבים, הדרגה הראשונה היא הקלה ביותר, והדרגה הרביעית היא הקשה ביותר, וככל שהמטופל נמצא בדרגה מתקדמת יותר בסולם הזה, זה אומר שהאי ספיקת לב שלו קשה יותר, ואנחנו צריכים בהחלט לתגבר את הטיפול התרופתי עד כמה שאפשר. אבל אם תסמיני האי ספיקה ממשיכים להידרדר, למרות שמצינו את כל התרופות הסטנדרטיות הקיימות, כולל התרופות החדשות ביותר, אנחנו עוברים בעצם לשלב המתקדם, לטיפולים המתקדמים באי ספיקת לב, והטיפול הראשון בקבוצה הזאת היא השתלת לב. הבעיה העיקרית שלנו בהשתלת לב זה שכדי לבצע השתלת לב אנחנו תלויים כמובן בתרומת איברים, במקרה של לב בתרומה של לב, וכאן אתם רואים מספרים בינלאומיים בכמות השתלות הלב כל שנה משנות ה-90 ועד ימינו. ומה שאפשר לראות מרחוק כשמסתכלים על השקופית הזאת, שהמספרים נשארו כמעט אותו דבר. הבעיה של תרומות לב היא בעיה עולמית, כמות תרומות הלב כל שנה כמעט ולא משתנה, כמות המטופלים שמחכים להשתלת לב הולכת ועולה, ולכן ההמתנה להשתלת לב מתארכת, ובארץ ההמתנה להשתלת לב היא בחלק מהמקרים מספר שנים. אם אנחנו עוברים למצב שלנו בארץ, אז אלה מספרי השתלות הלב כל שנה שמתבצעות בישראל. בישראל יש שני מרכזים שמבצעים השתלות לב, אחד הוא פה בתל השומר, המרכז השני הוא בבלינסון, ואלה המספרים שאתם רואים כמות השתלות הלב בישראל כל שנה. למרות הניסיון להעלות את המודעות, למרות ההד התקשורתי והכתבות בחדשות ובעיתונים על כל מקרה של תרומת לב והשתלת לב, אתם יכולים לראות שהמספרים נעים סביב 20 השתלות לב בשנה בישראל, והמספרים האלה לא השתנו משמעותית בשנים האחרונות, ולצערנו בשנה האחרונה, כנראה גם בגלל הקורונה וגם בגלל מרכיבים אחרים, המספרים הם אפילו נמוכים יותר. ולכן השתלת לב היא כמובן טיפול טוב ויעיל באי ספיקת לב מתקדמת, אבל היא בהחלט לא טיפול זמין, ובטח לא טיפול שאנחנו יכולים להציע אותו לכל המטופלים, בטח לא לבחור את התזמון. ולכן ההתקדמות העיקרית בתחום הזה של אי ספיקת לב מתקדמת היא טיפול שנקרא תמיכה מכנית ללב, מה שאנחנו מגדירים אותו כלב מלאכותי, מה שבאנגלית נקרא LVAD, Left Ventricular Assist Device, ובעצם המכשיר הזה היא משאבה שאנחנו מחברים ללב, המשאבה הזאת שואבת בעצמה את הדם מתוך הלב, ומזרימה את הדם הזה ישירות לגוף. בעצם על ידי חיבור המשאבה הזאת ללב, אנחנו גורמים לגוף לחשוב כאילו הלב עברי,
היתרון במכשיר הזה זה שהמכשיר הזה הוא זמין, אנחנו יכולים להשתמש בו מתי שצריך, למי שצריך. המכשיר הזה נמצא כמובן בסל התרופות בכל קופות החולים בארץ ומאושר לשימוש לפי הקריטריונים שנקבעים. שני מרכזי השתלות הלב בישראל הם מרכזי האלווד העיקריים, ובשנים האחרונות קמים עוד מרכזי אלווד ללא השתלות לב, בגלל שהטיפול הזה הופך להיות טיפול נפוץ כל כך, ועל ידי חיבור המכשיר הזה אנחנו יכולים לעכב את ההידרדרות של מחלת הלב, של אי ספיקת הלב, לעזור לבן אדם להרגיש טוב יותר. אנשים עם מכשיר אלווד יכולים להרגיש טוב כמו אחרי השתלת לב, וזה בהחלט טיפול שהוא זמין יותר ולא מוגבל בשום גוף חיצוני. אז המשאבה הזאת שהראיתי לכם שמחוברת ללב היא משאבה קטנה שנמצאת בתוך הגוף ולא רואים אותה. החיסרון הטכנולוגי העיקרי במכשירי האלווד הוא שמקור האנרגיה של המשאבות האלה נמצאות מחוץ לגוף, אז יש קבל שיוצא מהמשאבה הפנימית דרך חור קטן בחלל הבטן החוצה, אל סוללות נטענות בחשמל, והמטופלים עם מכשיר האלווד מסתובבים עם הסוללות האלה שנותנות מקור אנרגיה באופן קבוע למכשיר הזה. הדבר החשוב לגבי טיפול עם אלווד זה, כמו שאמרתי, הטיפול הזה עוזר למטופלים לשפר משמעותית את התסמינים של אי ספיקת לב, את הדרגה התפקודית שלהם. אחוז גדול מהמטופלים עם מכשירי אלווד נמצאים בדרגה תפקודית של New York Heart Association 1 או 2, הדרגות הקלות ביותר, עם התסמינים הקלים ביותר. עם מכשירי האלווד אפשר לעבוד ואפשר לטייל ואפשר לנהוג ואפשר להתאמן בחדר כושר ולטוס לחול, כשאפשר לטוס לחול, ובהחלט הדרגה התפקודית והתסמינים משתפרים מאוד. בחלק מהמטופלים אנחנו משתמשים במכשיר האלווד כגשר עד שתהיה השתלת לב אפשרית, ובחלק מהמטופלים אנחנו משתמשים במכשיר האלווד כטיפול היחיד לאי ספיקת הלב המתקדמת. המכשירים החדשים הם מכשירים אמינים, הם מכשירים שיכולים לעבוד לאורך שנים בלי הגבלה, לא צריך להחליף אותם אחרי כמה שנים, הם לא מתבלים, והם בהחלט נותנים לנו פתרון מצוין, שבעידן הנוכחי, כשמספר השתלות הלב הוא תקוע ולא עולה וגם לא צפוי לעלות בצורה משמעותית, אז בהחלט יש לנו אפשרות אחרת, זמינה וטובה. המכשירים החדשים של האלווד שהשתכללו עם השנים גם שיפרו משמעותית את תוחלת החיים של מטופלים עם אלווד, והיום מטופלים עם מכשירי אלווד, תוחלת החיים שלהם לשנתיים אחרי הניתוח היא סביב 85%, שהיא זהה לתוחלת חיים אחרי השתלת לב. אז גם מבחינת אחוזי השרידות ותוחלת החיים, גם כאן יש לנו בשורה עם הטיפול הזה. וזה הגרף המסכם, שאתם יכולים לראות את מספר השתלות הלב בישראל כל שנה, אלה הקווים הכחולים, כמו שאמרתי לכם, המספרים האלה הם די סטטיים ולא משתנים, והגרף הכתום שהולך ועולה זה כמות מכשירי האלווד שמושתלים בישראל כל שנה. כמו שאמרתי לכם, נפתחים עוד מרכזים בישראל שמתעסקים רק בהשתלות אלווד בלי השתלות לב, וזה בינתיים לפחות כך נראה העתיד של האי ספיקת לב המתקדמת, כי אלה באמת מכשירים שמאפשרים לנו לתת את הטיפול לכל מי שצריך, בלי תלות בתרומת איברים למשל, שזאת המגבלה העיקרית בהשתלות לב. אז אם נסכם, אי ספיקת לב, כמו שהסברתי לכם, היא מחלת הלב הנפוצה בעולם. הטיפול היעיל ביותר לאי ספיקת לב היא מניעה, על ידי איזון גורמי סיכון ושמירה על אורח חיים בריא. התסמינים של אי ספיקת לב הם שונים, מגוונים, ויכולים בחלק מהמקרים להקשות על ההבחנה של אי ספיקת לב. חשוב לשלול הבחנה של אי ספיקת לב במידה ומופיעים תסמינים כאלה שיכולים להיות חלק מהביטוי של המחלה. במטופלים עם אי ספיקת לב חשוב להיות במעקב מסודר אצל קרדיולוג, כדי להתאים את הטיפול התרופתי האופטימלי ולזהות סימנים מוקדמים להידרדרות במחלת הלב. במידה וחלה החמרה
משמעותית באי ספיקת לב, חשוב מאוד לפנות להערכה במרכז גדול לאי ספיקת לב, מרכז שמתעסק בטיפולים מתקדמים לאי ספיקת לב, כדי לשקול אפשרויות טיפול כאלה שיכולות לשפר משמעותית גם את התחלואה וגם את התמותה. ותודה לכם על ההקשבה. ועכשיו אני כמובן פנוי לשאלות, ואני גם אעלה את השקופית האחרונה. כן? אוקיי, אז רגע שנייה. נעלה את שקופית הסיום. רגע. אוקיי. אז זאת שקופית הסיום, ועכשיו נתייחס לשאלות. אז קודם כל, השאלה הראשונה, איזה בדיקות סקר לגילוי של אי ספיקת לב מומלצות? אז כמו שאמרתי, הסימן הראשון או התמרור הראשון צריך להיות התסמינים, ואחרי התסמינים, הבדיקה הראשונה היא בדרך כלל בדיקת אקו לב. בדיקת אקו לב נותנת לנו הרבה מאוד אינפורמציה לגבי המבנה של הלב והתפקוד שלו, יכולה לעזור בהבחנה של אי ספיקת לב, ואם היא לא עוזרת בהבחנה של אי ספיקת לב, אז בכל זאת זה יעיל הרבה יותר להגיע לפגישה של אצל הקרדיולוג כבר כשיש בדיקת אקו לב, וזה עוזר לו לכוון את המשך הבירור והבדיקות המומלצות האחרות. השאלה השנייה, האם יש השפעה על הלב ל-CRP? השאלה היא לגבי CRP. ה-CRP הוא מדד בבדיקות דם של דלקת, וכמו שאמרתי, יש הרבה מאוד סיבות שיכולות לגרום לאי ספיקת לב, ואחת מהן היא מחלות דלקת בגוף, גם מחלות פרקים וגם מחלות דלקת אחרות, ובהחלט יש קשר בין דלקות בגוף לבין התפתחות של אי ספיקת לב או מחלות לב. CRP בפני עצמו, המדד הזה של דלקת, הוא לא מדד שמאבחן אי ספיקת לב, אבל כמו שאמרתי לגבי התסמינים, צריך להתייחס למכלול הדברים, ו-CRP הוא חלק מהדברים שיכולים להעלות את החשד. יש שאלה מצוינת, ותודה למי ששאל, האם ערכי לחץ דם הם תלויי גיל, והתשובה היא חד משמעית לא. הערכים של לחץ דם הם ערכים אובייקטיביים לכל האוכלוסייה. אני יודע שיש גישה אצל חלק מהרופאים להגיד שבגיל מבוגר יותר, לא צריך להיות אגרסיביים באיזון של לחץ דם, ואפשר לאפשר לחץ דם גבוה. אני יכול להגיד לכם בתור רופא אי ספיקת לב שרואה את התוצאות של הלחץ דם הגבוה הזה לאורך זמן, שהערכים של לחץ דם תקין צריכים להקפיד עליהם ולשמור עליהם בכל גיל. בכל גיל כמובן להתאים את הטיפול למצב של המטופל, אבל חשוב מאוד. איזון של לחץ דם הוא אולי איזון הטיפול המונע והחשוב והמשמעותי ביותר. יש שאלה לגבי טיפול באנטרסטו למטופלים עם אי ספיקת לב ותפקוד לב שמור, ואני ארחיב את התשובה שלי לכל התרופות שהזכרתי לטיפול באי ספיקת לב. אז כמו שאמרתי, יש שני סוגים עיקריים של אי ספיקת לב, תפקוד לב שמור ותפקוד לב ירוד, וכל התרופות שהזכרתי, אנטרסטו והתרופות הסכרת החדשות, הן תרופות שהוכיחו יעילות בקבוצה עם אי ספיקת לב ותפקוד לב ירוד. התרופות החדשות, גם אנטרסטו, נבדקו באוכלוסייה עם תפקוד לב שמור ולא הראו את אותה יעילות, ולכן התרופות האלה הן לא תרופות מומלצות כחלק מהטיפול התרופתי באי ספיקת לב עם תפקוד לב שמור. אני מסייג, תרופות הסוכרת החדשות, התרופות מהמשפחה של SGLT2, המחקרים שלהם על אוכלוסייה עם תפקוד לב שמור עדיין הם בשלבי ביצוע, עדיין אין לנו תוצאות שלהם, ולכן אולי הלוואי שאלה יהיו התרופות הראשונות שיוכיחו יעילות מובהקת גם באוכלוסייה הזאת, אבל היום מבחינת התרופות הקיימות לאי ספיקת לב, אף אחת מהן לא הראתה הפחתה משמעותית בתמותה כמו שראינו בקבוצה עם אי ספיקת לב ותפקוד לב ירוד. כן, שאלה נוספת. איפה יש מרכז שמטפל באי ספיקת לב? אוקיי, אז איפה יש מרכזים שמטפלים באי ספיקת לב? אז קודם כל, מרפאות אי ספיקת לב כלליות קיימות ברוב בתי החולים בארץ, אבל כמו שאמרתי, יש בארץ
מרפאות אי ספיקת לב שהן טובות למעקב וטיפול כרוני במטופלים עם אי ספיקת לב בדרגות קלות יותר. אם אי ספיקת הלב היא מתקדמת או יש בעיות באיזון התרופות או דרוש ברור, וכמובן אם דרושים טיפולים מתקדמים לאי ספיקת לב, אז מרכזי השתלות הלב או המרכזים לאי ספיקת לב מתקדמת בישראל, שני המרכזים הגדולים, אחד הוא כאן, בתל השומר, בשיבא, אולי מרכז האי ספיקת לב הגדול, והמרכז השני קיים בבלינסון. כמו שאמרתי, מטופלים שיש להם אי ספיקת לב מדרדרת, שקשה לאזן אותם מבחינת התרופות, או שיש הידרדרות למרות הטיפול התרופתי, צריכים להגיע למרכז אי ספיקת לב גדול כדי לבצע הערכה מוקדם ככל האפשר. חשוב להבין שהטיפולים המתקדמים לאי ספיקת לב, יש להם חלון זמנים צר מאוד. מטופל שעובר את הגבול, שמחלת הלב שלו כבר קשה מדי, כשיש כבר נזק בלתי הפיך, אם זה לריאות או למערכות אחרות בגוף, כבר אי אפשר לעשות את הטיפולים האלה, לא השתלת לב וגם לא אלווד בחלק מהמקרים. ולכן חשוב לבצע את הערכה בשלב המוקדם ביותר האפשרי. שאלה אחרונה, מה ההתייחסות שלך לחיסון הקורונה ונוכחות טיפול בבעיות לב ולחץ דם? אוקיי, שאלה מצוינת ותודה שהזכירו לי. אז באמת שאלה רלוונטית מאוד, אמרתי שאני אגע בה בסוף, וזה ההתייחסות לחיסון קורונה באנשים שיש להם מחלות לב, באנשים שלוקחים תרופות ללב, ללחץ דם, לסוכרת. אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על קורונה, והאוכלוסיית הסיכון של קורונה היא בדיוק האוכלוסייה הזאת, אוכלוסייה שיש לה מחלות לב, שיש לה אי ספיקת לב, ושיש לה מה שכל כך פופולרי לדבר היום בתקשורת על מחלות רקע. מחלות רקע זה בדיוק גורמי הסיכון שהזכרתי, לחץ דם וכולסטרול וסוכרת, ולכן אנשים שיש להם את המחלות האלה, אלה האנשים הראשונים שצריכים להיות בראש התור כדי לקבל את החיסונים לקורונה. גם המחקרים שבדקו את חיסוני הקורונה, כל חיסוני הקורונה כללו אנשים עם מחלות כאלה. חיסוני הקורונה לא נבדקו על אנשים בריאים בלבד. חיסוני הקורונה כללו אנשים עם מחלות לב, עם התקפי לב, עם אי ספיקת לב, עם סוכרת, עם יתר לחץ דם. החיסונים האלה הם בטוחים, החיסונים האלה הם מומלצים על ידי כל איגודי הרפואה הבינלאומיים, ולכן מבחינתנו אני יכול להגיד לכם, המטופלים שלי ששואלים אותי, ואני שמח על ההזדמנות להגיד את זה לכל מי שמקשיב לנו פה ומבקש שתעבירו את זה גם הלאה, כל מי שיש לו מחלת לב או איזה שהן מחלות רקע שמעלות את הסיכון לקורונה, צריך, כדאי, מומלץ, לקבל את החיסון הזה כמה שיותר מהר. החיסון הזה בטוח, החיסון הזה לא מעלה סיכון לסיבוכים של מחלות לב, ולכן בהחלט, כמו ששמעתם מקודם, ואני חוזר על זה ומדגיש, כדאי מאוד מאוד לקבל את החיסון. אני לא שמתי תמונה שלי עם החיסון, אבל גם אני קיבלתי חיסון אתמול, ושוב, אני בהחלט ממליץ על זה מאוד. אז תודה רבה לכולם, תודה על ההצטרפות, תודה על ההקשבה, וערב טוב.